שבוע טוב ומבורך לנו לכל עם ישראל. השבת בירכנו את חודש שבט, שבעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יהפוך את החודש הזה לטובה ולברכה, לששון ולשמחה בעזרת השם. וכראשי תיבות של החודש זה שנשמע בשורות טובות בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא, כמו שנגיד בתפילה בראש חודש, די לצרותינו, די לגלותנו, ויחדש את החודש הזה בעזרת השם לישועה, לברכה, לססון ולשמחה, ונזכה לגאולה השלמה. אנחנו יודעים, כותב הרמב"ן בפרשה שלנו, הרמב"ן, וכך כותב גם רבנו בחיי, שתיהם כיוונו לדבר אחד. עם ישראל, הגיע זמנם להיגאל, הגיע הזמן לגאולה, אבל לא נגלו. למה לא נגלו? אומר הרמב"ן על הפסוק, ויאנחו בני ישראל מן העבודה ויזעקו, ותעל שוועתם אל האלוהים מן העבודה. הקדוש ברוך הוא חיכה לתפילות שלהם. הגיע הזמן הגאולה, אבל לא מתפללים. ברגע שלא מתפללים, אומר הרמב"ן, אז המצב נשאר כמות שהוא. לא ישתנה שום דבר. אתה רוצה לשנות את המצב? חייב להתפלל. וידע אלוהים, ותעל שוועתם אל האלוהים מן העבודה, והיה אלוקים את נעקתם. כתוב הפסוק, אומרת התורה, וישמע אלוהים את נעקתם, ויזכור אלוהים את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב, וירא אלוהים את בני ישראל וידע אלוהים. מה ידע וידע אלוהים? שמע את תפילתם וקיבל את התפילה, ומיד פסוק הבא, משה היה רועה צאן. מיד משה רבנו, הקדוש ברוך הוא ניגש אליו, שילך לגאול את עם ישראל. אז הדבר היחיד שיכול להוציא אותנו מהצרה, זה התפילות. כי אם לא נתפלל, אז מה יוציא אותנו מהצרה? זה מה שבא הרמב"ן ואומר, משל למה הדבר דומה? משל למה הדבר דומה? אדם המלך הרשה לו, אמר לו, אני מרשה לך לבוא יום אחד לבית האוצר שלי ולקחת מה שאתה רוצה מהאוצר, מבית האוצר. הוא מגיע לבית האוצר, לקחת את הדברים, לקחת אוצרות, אבל הוא רואה, הוא מנסה לפתוח את הדלת, הדלת נעולה. מה חסר לו? חסר לו דבר אחד, את המפתחות. הוא צריך לבקש מפתחות. אומרים בעלי המוסר, יש לנו הכל. אתה יכול לבוא לקחת, מגיע לך ישועה, מגיע לנו גאולה, מגיע לנו גאולה שלמה, מגיע לנו שיהרגו את כל המחבלים, מגיע לנו שנוכל לשבת ולעסוק בתורה מתוך הנחת ושמחה, מתוך עושר, לעבוד את השם, מגיע לנו בית המקדש, אבל דבר אחד חסר לנו, את המפתחות. המפתחות זה התפילה. כשאנחנו נתפלל לקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא ישמע את התפילות שלנו, יפתח לנו שערי שמיים, יתקבלו התפילות, ואז והייתה להשם הישועה. אז זה מה שחסר לנו התפילה. מוסיפה רבנו בחיי ואומר, בפסוק כתוב, ויאנחו בני ישראל מן העבודה, ותעל שבעתם אל האלוהים מן העבודה. מה זה פעמיים מן העבודה? אומר רבנו בחיי, ללמדך, שאין תפילתו של אדם שלמה כמו אותה שעה שהוא מתפלל מתוך הצרה. כשאדם מתפלל מתוך צרה, התפילה שלו שלמה, מתוך כאב, מתוך העומק של הלב שלו. זה תפילה שלמה, מן העבודה. כשאתה מתפלל מן העבודה, התפילה שלך שלמה. זה התורה מדגישה. התפילה פה הייתה מן העבודה. העבודה זה תפילה מושלמת. אומר האור החיים הקדוש, שהתורה, בעזרת השם השבוע נקרא את ההלל ביום חמישי, ולומר כך, מן המצר קראתי יה, ענני במרחב יה. אומר האור החיים הקדוש, כשאתה מן המצר קראתי יה, כשאתה מן המצר קורא לה הקדוש ברוך הוא, אז תזכה, מן המצר קראתי יה, ענני במרחב יה. תזכה להרחבה, לברכה, להצלחה. אבל כשאתה נמצא בתוך הצרה, אומר האור החיים הקדוש,
כל תפילה עוברת ביקורת, אבל תפילה שהיא מגיעה מתוך הצרה, מתוך כאב, היא ישר מתקבלת בשמיים, אומר האור החיים הקדוש. לא על ידי שליחים, לא על ידי אף אחד. ישר לבורא עולם מגיעה תחת כיסא הכבוד. זה מה שאומר האור החיים הקדוש. כשאדם נמצא מתוך העבודה, מתוך הצרה, מתוך הקושי, אז התפילה עולה ישר לשמיים. התפילות שלנו מתקבלות. כשאנחנו באמת נתפלל ונרגיש את הצרה. הבעיה שלנו שאנחנו לא מרגישים את הצרה. לא מרגישים את הכאב ואת הצער. משה רבנו, וירא בסבלותם, ישר ירד, היה בבית פרעה, בבית המלכות, מה חסר לו? לא חסר לו שום דבר. אבל הוא ידע שהאחים שלו סובלים, האחים שלו בצער, המשפחה שלו בצער, היהודים סובלים. הלך וירא בסבלותם. אחרי שראה בסבלותם, הוא יכול ללכת ומתפלל. יכול לצאת ולהתפלל לקדוש ברוך הוא, תרחם עליהם. אין כמו לראות את הצער שהאחים שלנו סובלים. כמה יהודים סובלים היום בדור שלנו עכשיו. לא נמצאים בבתים שלהם, כבר כמה חודשים, נמצאים במקומות אחרים, לא בבית שלהם, לא באותו יישוב שלהם, ואין מי שיעזור להם, אף אחד לא יכול לעזור להם. כמה יהודים נמצאים במקום סכנה, כמה יהודים נמצאים שם, ואף אחד לא יכול לעזור להם, רק בורא עולם. ואנחנו גם יכולים לעזור להם. אבל היה בסבלותם להיות מצר ודואג עליהם, זה אנחנו כן יכולים לעשות. שאנחנו יכולים ללכת ולהתפלל עליהם, ולבקש רחמים מהקדוש ברוך הוא, זה כן בידינו, וזה תפקידנו בימים האלה. הרב בידרמן מספר, היה יהודי אחד, שהשם ישמור היה חולה קשה מאוד, והרופאים התייאשו כבר, אמרו לו, תשמע, אין מה לעשות. אנחנו לא יכולים לעזור לך שום דבר. הוא לא התייאש. יהודי אסור לו להתייאש. הרב גלינסקי אומר, הכל אפשר, חוץ מלהתייאש. להתייאש אסור. צריך להתפלל ולהתפלל. אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל להתייאש מן הרחמים. והיהודי הזה באמת, ארגן הצהרות תפילה, הצהרות ביקש, שיתפללו עליו, והתחזקו ועשו חיזוקים, ברכות אשר יצר, וכל מיני סגולות ותפילות. ובאמת, הציבור נרתם לבקשה שלו, והתחילו להתפלל, ואנשים בחרו בכותל, בקבר רחל, ומערת המכפלה, ובקרי רבי שמעון בר יוחאי וכו'. בכל מקום שהיה אפשר, הזכירו את השם שלו לברכה ולרפואה שלמה. וברוך השם, ברוך השם, חל מהפכה, והיהודי הזה, ברוך השם, חי וקיים. נגד הציפייה של הרופאים. הוא עשה מסיבת הודיה. והודה לקדוש ברוך הוא, הזמין את כל המתפללים, אמר להם כולכם לבוא, הזמין את כולם. והוא נעמד ודרש, ואמר רבותיי, נעשה פה נס, כי הרופאים אמרו שעל פי הטבע, גמרנו, אין סיכוי, נעשה פה נס גדול, אבל אני רוצה להגיד לכם מה הנס. כולם בטח חושבים שהנס זה שעצרתי ממוות לחיים, ככה אתם בטח חושבים, אבל אני רוצה להגיד לכם שלא זה הנס. כי מה שיצאתם ממוות לחיים, זה בזכות התפילות שלכם. וכשאתם מתפללים, אז זה כבר לא נס. הקדוש ברוך הוא קבע שכשמתפללים, אז יש ישועה, הקדוש ברוך הוא שומע את התפילה, כי אתה שומע תפילת כל פה, עמך ישראל ורחמים. הקדוש ברוך הוא שומע תפילות. אז זה לא נס, מה שהתרפאתי. מה שאני עכשיו עומד פה על הרגליים, זה בזכות התפילות שלכם. אבל אתם יודעים מה הנס הגדול? הנס הגדול שכל כך הרבה יהודים הסכימו להירתם למלאכה הזו, לבוא ולבקש מהקדוש ברוך הוא, עליי, לא מכירים אותי, כן מכירים אותי, יש יהודים בצער, נרתמו למלאכה והסכימו להתפלל. זה הנס הגדול. על זה אני מודה לקדוש ברוך הוא, שברוך השם, ריבונו של עולם, תראה את עם ישראל, תראה כמה אוהבים אחד את השני, תראה כמה מתפללים אחד על השני. זה הנס הגדול שנעשה פה. על זה אני מודה ריבונו של עולם. תראה, ריבונו של עולם, תראה כמה עם ישראל אוהבים אחד את השני. אתה אחד, ושמך אחד, ומי כעמך ישראל גוי אחד. אנחנו עם אחד. כל אחד מרגיש את הצער של השני, את הכאב של השני. הוא מוכן להתייגע וללכת ולנסוע ולהתפלל, ולבקש רחמים, לא על עצמו, אלא על החבר שלו. זה נס גדול שנעשה. אבל תפילה שמתקבלת, זה פשיטה. אז התפילות שלנו
עולות ומתקבלות בשמיים. אפילו פרעה ידע את הסוד הזה. פרעה ידע שכשעם ישראל מתפללים לקדוש ברוך הוא, התפילות שלהם מתקבלות. והוא עצר אותם מלהתפלל, אבל זה לא עזר לו. כתוב בספרים, פרעה גזר, מה אמר? פרעה אומר, הוא לא נתן להם להתפלל. מה פרעה אומר? ויאמר אל עמו, הנה עם בני ישראל, רב ועצום ממנו. פשוט מבינים שפרעה אומר, עם ישראל יותר חזקים מאיתנו. ככה פרעה יכול להגיד, כך אומר לעם שלו, שעם ישראל חזק ממנו. איזה מדינה תגיד שהצבא של השני יותר חזק מהצבא שלו? איך יכולים להגיד כאלה דברים? אבל זה פשוטו של מקרא. אבל אחד מהספרים אומר, פרעה אומר להם, לעם שלו, ויאמר אל עמו, הנה עם בני ישראל, רב ועצום. ממי הוא רב ועצום? ממי הוא חזק? לא מאיתנו, אלא מבורא עולם. הוא אומר המרגלים, כשחזרו, מה הם אמרו? לא נעלה. למה? כי יש שם גיבורים, כי חזק הוא ממנו. מה הם אמרו? כביכול המרגלים אמרו שאלה שגרים בארץ ישראל, גיבורים של ארץ ישראל, הם יותר חזקים מבורא עולם. חס ושלום. אפילו בורא עולם לא יכול עליהם. זה קשור לשם, מה קשור אלינו? פרעה אומר לעמו, עם ישראל יותר חזקים מבורא עולם. מה זה יותר חזקים מבורא עולם? לא מאיתנו, מבורא עולם. כי כשהקדוש ברוך הוא גוזר גזרה, הם יכולים לבטל. הם יותר חזקים מבורא עולם. בורא עולם גוזר גזרה. להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. הקדוש ברוך הוא גזר גזרה. מה הוא גזר? אבל התחכמה לו פן ירבה ופן יפרוץ. פן ירבה. אבל עם ישראל כשמתפללים, הם מבטלים את הגזרה של הקדוש ברוך הוא. זה לא פן ירבה, אלא זה כן ירבה וכן יפרוץ. הם מבטלים את הגזרה. הקדוש ברוך הוא גוזר ועם ישראל מבטלים. זה מה שפרעה אומר לעמו. הוא אומר להם, אתם לא יודעים כמה הכוח של התפילה שיש לעם ישראל ביד שלהם. הם יכולים לתת לנו את כל הגזרות. נגזרה גזרה על עם ישראל. כי גר יהיה זרחה בארץ לא להם ועבדו ורעינו אותם 400 שנה. אבל בתפילות שלהם הם יכולים לבטל. אז אנחנו צריכים לעשות, מה צריכים לעשות? להפריע להם בעבודה. להפריע להם בתפילות שלהם. שלא יתפללו. כי אם יתפללו, הם יצאו מצרה לרווחה. לא נוכל לשעבד אותם, לא נוכל לעשות להם שום דבר. אז התפקיד שלנו זה להפריע להם בעבודה. ישנו סיפור שמספרים במלחמת ששת הימים. בשנת תשכ"ז, שפרצה המלחמה, אז בתקשורת הערבית אמרו כל הזמן, השדרנים הערבים אמרו, אנחנו נלחם כל תושבי ארץ ישראל, נזרוק אותם לים, נעשה להם הכל. אבל הם הוסיפו שם עוד משפט אחד. מה הם אמרו? חוץ מתושבי מאה שערים, כך הם אמרו, תושבי מאה שערים, אנחנו לא נעשה להם שום דבר. לא נזרוק אותם לים. כולם התפלאו. מה קרה להם? יש להם מאה שערים. מה הם? וכי היהודים שם, זה יש להם דם אחר? זה אותם יהודים. אז אתה יהודי שגר בירושלים, או יהודי שגר במאה שערים זה משהו אחר. אבל ככה הם אמרו, היהודים של מאה שערים, אנחנו לא ניגע בהם. אבל כל היהודים בכל ארץ ישראל, להשמיד, להרוג ולאבד, ככה הם אמרו. אבל כמובן, תושבי מאה שערים אמנם שמעו את הבשורה, אבל זה לא הפריע להם ולהמשיך ולהתפלל. כי הם ידעו שאי אפשר להאמין להם. וצריכים להתפלל, אבל יותר מכל, גם אם אנחנו אין לנו את הצרה, ואנחנו מחוץ לצרה, אבל האחים שלנו בכל ארץ ישראל סובלים, אנחנו יכולים לשבת בשקט. הם הרבו בתפילה, בצומות ותעניות, ובחו, וקראו שערים, דווקא במאה שערים, יותר מכל המקומות. בחו והתחננו לקדוש ברוך הוא, הכי קרובים לכותל, למקומות הקדושים. בחו והתפללו והתפללו והתפללו, עד שהקדוש ברוך הוא עשה נס כידוע. ששת ימים כשמו כנו, בשישה ימים ניצחנו, ברוך השם, והייתה לה השם הישועה. תפסו אחד מהשדרנים ושאלו אותו, תגיד לי, מה באמת? מה תמון מאחורי הסוד הזה? למה מאה שערים
היה מגיע להם את הפרוטקציה הזו, שאף אחד לא יעשה להם כלום, ואותם לא יזרקו לים. אמר לו, תשמע, היה לנו מלחמה פסיכולוגית. אנחנו ידענו שבמאה שערים יש אנשים צדיקים, שכל היום דבקים בהשם יתברך, וכל היום מתפללים, והקדוש ברוך הוא שומע את התפילות שלהם. אבל לא רצינו שהם יתפללו. כי אם הם יתפללו, אנחנו לא נצליח לחסל את עם ישראל. אז מה אמרנו? מאה שערים, לא נעשה להם כלום. אם להם אין כלום, אז הם לא יתפללו. ברגע שלא יתפללו, אנחנו מנצחים. כך הוא אמר. אומר אותו שדרן גוי, אומר, אנחנו יודעים שהתפילות שלכם במאה שערים יכולים לבטל את הגזרה, ואתם תנצחו אותנו. אנחנו לא רוצים שתנצחו אותנו. אז איך, מה צריך לעשות שלא תתפללו? להגיד לכם שאתם בטוחים יותר. אבל זה לא עזר להם, כי הם כן התפללו. והתפילות עזרו. אז הם יודעים, הם יודעים כמה התפילות שלנו הן כל כך חזקות. כמה התפילות שלנו יכולים לבטל את הגזרות הקשות מעם ישראל. ובשביל זה הם לא נותנים לנו להתפלל, הם לא רוצים שנתפלל. הם לא רוצים שנבטל את הגזרה. אבל עם ישראל חזק. שותף בצערו של חברו, מרגיש את הכאב של השני, ונעמד בתפילה ומתפלל. אנחנו גם כן צריכים להרגיש את הצער של האחים שלנו. ברוך השם לנו טוב, ברוך השם, ברוך השם. לא חסר לנו ואני חסר לנו, כל אחד בביתו, איש תחת גפנו, איש תחת עינתו. אבל אנחנו צריכים להרגיש את הצער של התושבים שהם צריכים לגור שם, של אותם חיילים שנמצאים בקרב, כמה הם מסכנים, כמה קשה להם. והם נלחמים בשבילנו, מה אנחנו יכולים להוקיר להם, ולתת לעשות להם טובה ולתת להם ברכה. זה התפילות שלנו שאנחנו מתפללים עליהם. כשאנחנו יודעים שרק התפילות, דוד המלך בתהילים אומר, קווה אל אדוני חזק ויאמץ לבך, וקווה אל השם. שואלת הגמרא, מה זה פעמיים? קווה אל השם חזק ויאמץ לבך, וקווה אל השם. אומרת הגמרא, אם אדם יתפלל, ולא נענה, ולא נענה, לא יתייאש, ימשיך להתפלל. קבל השם חזק במצלבך, תתפלל. לא נענית? וקבל השם, תמשיך הלאה להתפלל. מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו שתמשיך להתפלל. למה נמשיך להתפלל? אומר הרב מפריסק, אתה יודע למה נמשיך להתפלל? התפילה הראשונה שאתה מתפלל, אתה אומר, טוב, עושים את כל ההשתדלויות. אדם כואב לו, כואב לו משהו, הולך לרופא. הוא הולך לרב, הוא מתפלל, עושה את כל מה שצריך לעשות. גם ההשתדלות הגשמית, גם ההשתדלות הרוחנית. אבל זה אומר שהוא מאמין באמונה שלמה, שרק התפילות, רק בורא העולם יכול להציל אותו מהצרה. אומנם כשהוא הולך לרופא, אז כתוב בהלכה, הוא צריך לומר, שבעצם הרופא זה הקדוש ברוך הוא, כי אתה רופא חינם. אני הולך לרופא בתור ההשתדלות, אבל השאלה אם הוא באמת מאמין שרק הקדוש ברוך הוא מרפא. מאיפה אומר לך אנחנו יכולים לדעת? כשאומר לו דוד המלך, תמשיך להתפלל. בהשתדלות שלך, תמשיך רק להתפלל. זה תעשה השתדלות. אל תלך עוד פעם לרופא. לרופא עשית את ההשתדלות, עשית מה שהוא עשה. אבל אתה רואה שזה לא עזר? אל תלך עוד פעם לרופא. בפעם השנייה תעשה את ההשתדלות רק בתפילה. קווה אל השם. למה הקדוש ברוך הוא מדבר איתך? ברור העולם רוצה ממך משהו. ברוך השם, השבוע שעבר התבשרנו שברוך השם חיסלו איזה אחד מהמחבלים הגדולים. אז כל הציבור ברוך השם, שמחה ליהודים. אבל זה לא נכון. מה זה שמחה? נכון, כן יעבדו כל אויביך השם. אבל זה לא, אין לנו מלחמה עם אותו מחבל. המלחמה שלנו, הקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו משהו. הקדוש ברוך הוא רוצה שנתקרב אליו. הוא רוצה שנתפלל, איך נתקרב לבורא עולם? רק על ידי התפילות. על ידי שנתפלל ונרגיש שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. לא אף אחד אחר. אין לנו בעיה איתם עם החמאס. לא זה הבעיה שלנו. הבעיה שלנו זה שאנחנו אין לנו קשר עם הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא הביא לנו את הצרה הזו בשביל שנתפלל אליו. אבל הוא מרדכי, בזמן המן. הוא לא בא להילחם עם המן, כי הוא ידע שלא הבעיה זה המן. הבעיה היא זה שרפו ידיהם מן התורה. זה הבעיה.
ישנו עם אחד, ישנו מן המצוות, זה הייתה הבעיה. כשקורה לנו כזו גזרה, זה אין לנו בעיה איתה, יש לנו בעיה עם בורא עולם. אנחנו צריכים להסתדר עם בורא עולם. התרחקנו, הקדוש ברוך הוא רוצה שנתקרב. איך נתקרב אליו? אומר הקדוש ברוך הוא, תתקרבו אליי, איך תתקרבו? על ידי התפילות, על ידי שנתפלל, לא על ידי שתחסלו. אני תנו לבורא עולם, בורא עולם יסדר את זה. הוא יטפל בהם, הוא יחסל אותם. הקדוש ברוך הוא רוצה שנתקרב אליו, שאנחנו נבוא אליו, ונבקש ונתחנן אליו, ונתלה את ביטחוננו בו, שנדע שרק הקדוש ברוך הוא יכול להציל אותנו. זה רצון השם בימים האלה. מה הקדוש ברוך הוא רוצה? שתדע שרק הקדוש ברוך הוא יכול להציל. וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי וכו'. לא מוזכר שום שמות, מי זה איש מבית לוי? מה? מי זה בת לוי? ילדה ילד, לא כתוב כלום. למה לא מוזכר שמות? התורה רוצה ללמד אותך דבר אחד, תדע לך. מי הושיע את עם ישראל ממצרים? אמנם משה רבנו, אבל תדע לך, זה הקדוש ברוך הוא. זה הקדוש ברוך הוא בא ללמד אותנו. בורא העולם בא להגיד לנו, תדע לך, זה לא אתם, זה אני. אני מנהל את העולם. איך אדם באמת יתחזק באמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא? על ידי התפילות. כשאדם מתפלל, הוא מרגיש שרק הקדוש ברוך הוא יכול להושיע אותו. זה רצון השם. יזכה אותנו השם יתברך, שנזכה בעזרת השם, להתחזק בתפילה, ולהרבות בתפילה, ולהתחנן לקדוש ברוך הוא, שישים איתנו את הגזרה הקשה הזו, ויושיע אותנו, ישלח לנו משיח צדקנו, יבנה לנו בית מקדשנו ותפארתנו במהרה בימינו, אמן ואמן.